אנו מלווים למנוחת עולמים את סמל ראשון צור אברהם שנפל בעת מילוי תפקידו. יושב בסתר עליון בצל שדי התלונה. סמל ראשון צור אברהם, לוחם בסיירת נחל, נפל אתמול מפיצוץ מטען בדרום הרצועה. אמש צור, בן 22 בנופלו, הובא למנוחת עולמים בבית העלמין הצבאי ביישובו מודיעין מכבים רעות. התחושה היא שפשוט באו איזה שעבר לנו את המנורה שמאירה את כל הבית. הכל חשוך, לא רואים כלום. שחור לי בעיניים, לא יודע מי העיר לי את החזרה. צור היה אור, כל פעם שהוא נכנס הביתה, לא משנה באיזה מצב, פשוט מעצם נוכחותו הוא פשוט היה מאיר. צור הפגין אומץ לב כבר בתחילת המלחמה, כשבשבעה באוקטובר קפץ מביתו בלי נשק, הגיע לחרם שלום, לקח את נשקו של לוחם פצוע ונכנס למערכה. איפה היית בכרם שלום? לא היה כלום. איפה היית בשיף? שום דבר. אני ברפיח, אין כלום. אתה אומר לי, אין כלום עוד. אני יודע. אני יודע שרצת קדימה. אני יודע שלא היססת. ואני יודע שחייכת. צור אברהם הניח את הוריו, יפעת ושמיר, וחמישה אחים כואבים. אמש וגם היום הובאו למנוחות שני הנופלים האחרונים מאסון הנמרה, שבו נהרגו שמונה לוחמי הנדסה. סמל שלום מנחם, בן 21 בנופלו, תושב בית אל, נטמן אמש בבית העלמין הצבאי בהר הרצל. סמל ראשון אור בלומוביץ, בן 20 בנופלו, התגורר בפרדס חנה קרקור. הוא נטמן לפנות ערב בבית העלמין הצבאי ביישובו. יהי זכרם ברוך.